מה פירוש לפתוח דרך למבצר הזה כשמסביב הכל סבך וצלעים? אני אענה לכם אחרת. מה פירוש אמירה כשאין דרך, אין מעבר, וצריך קודם כל לפרוץ דרך לשביל חמורים, גמלים, בני אדם, בין השיחים ובין הסלעים, אחר כך לקבל רישיונות כדי לפרוץ צורת דרך, ונדבר אחר כך על המשך. אז קודם כל, המבצר הצלבני לא הייתה דרך, והיה בקושי שביל חמורים מעמק געתון, שעולה למעלה, שהוא היה במצב כמו שביל ינוך או משהו כזה, שבקושי רואים אותו בין השיחים. הדרך האוריגינלית התחילה בקילומטר השמיני כיום של הכביש, שזה אחרי גבעת העץ, ירד לעמק געתון. בעמק געתון הוא פנה לכיוון החירבה. על יד החירבה היינו נעצרים, עוברים את הוואדי ברגל כבר ברור, עולים דרך הבוסטן לכיוון קיבוץ געתון בוואדי הזה, ועולים למעלה. את כל התוואי של הדרך של היום זה לא היה קיים. זה היה השביל המקובל עלינו, שהיינו עולים למעלה ברגל או בחמורים. כשהתחילו לדבר על פתיחת הדרך, הבעיה היסודית הייתה לקבל אישורים לפרוץ דרך בשטח, נקרא לזה המדינה הפלסטינה, כן? או בשטחי ערבים, שטחי מירה של ערבים. מצאו קצין, מושל מחוז, שהוא חתם על סמך מפות טורקיות או פרהיסטוריות שהדרך הובילה אי פעם למבצר, והוא מצא את השביל הזה על המפות הטורקיות והכריז שאין זכות לסגור דרך ציבורית, ועל סמך ההחלטה שאין זכות לסגור דרך ציבורית נתן הכשר הרשאה לפתוח דרך חדשה, כן, במידות המצומצמות ביותר, שהם ירגיזו כמה שפחות את הערבים. אני לא צריך לספר שזה עלה הרבה כסף לקרן קיימת ולמוסדות כדי לקבל את החתימה הזאת, אבל הוא המציא את המפות והחתימה הזאת התקבלה, וכדי שזה לא ירגיז את הערבים, השתדלו ללכת בכל המקומות, בין החלקות או בין תעלות המים או במקומות בהתאם ל... איך אומרים? שזה יהיה שקט, שזה לא יגרום לבעיות. בגלל זה, אם אתם תזכרו, אז נגיד לפני געתון היה מין למד חזק כזה, כן? למה? כי היו שם חלקות אדמה והוא נכנס לגבול בין החלקות. ואז הוא ציין שככה הטורקים בי פעם הלכו, אני יודע, או הצלבנים, ופתח את הדרך. אותו הדבר בקטע הזה שאנחנו עומדים, לרדת לוואדי הייתה בעיה, כי הירידה הייתה מאוד תלולה ויש דברים מקובלים של שיפועי דרך, ואם זה יחד, בו בזמנו בוואדי למטה ישבו בדואים, היה מהל של בדואים, הוא רצה לעבור במקום שנוח לו את הוואדי, שהגשר יהיה הכי צר, שיהיה הכי פחות הצפה, עם שיפוע כמה שיותר קטן. אז הכביש הזה ירד עם, איך לקרוא לזה, סרפנטינה, סיבוב חזק מאוד, שהוא הדאיג כל נהג שהוא קצת, איך אומרים, נסע על הכביש הזה. אני לא צריך להגיד שכשהגעתי למצב שהובלנו כאן צינורות מים לדוגמה, אז הסמיטררים עם הצינורות של 12 מטר, אז הגלגלים היו מוכרחים להיות בתעלות משמאל או מימין, או לעבור על יד הגשר, כי היה בלתי אפשרי לקחת את הסיבוב הזה. את הדרך סללנו בידיים, כי אחד העקרונות הייתה שאם נותנים עבודת ידיים לאנשי יחיים, וקרן קיימת מממנת את העבודה, אז יש לנו גם תעסוקה וגם עושים דבר חיוני, וזה גם פחות מרגיז את השכנים הגרים כאן. זאת אומרת, את כל הסלעים, את כל האבנים מהכביש, או ששברנו עם פטישים 5 קילו, או
עם קומפרסורים, קדחנו ופיצצנו את מסלול הדרך. הדרך נבנתה בקצב איטי, לא עם טרקטורים ולא עם ציוד כבד. עם זה יחד, צורת הסלילה לא הייתה כמו היום. זאת אומרת, הבסיס של הכביש עשוי מחתיכות אבן שאספנו בסביבה, או מהפיצוץ של הכביש או מצידי הכביש. שברנו אותו בפטישים לחתיכות. את החתיכות האלה שמו אבן על יד אבן על הכביש. אל זה שברו עם פטישים יותר קטנים של 2 קילו חצץ. את הסדקים בין האבנים סתמו עם חצץ, כן? ועל זה התחילו להוביל אחר כך חומר שקצת יעשה את הדרך ליותר חלקה. ברור שזה היו אבנים עם חצץ, עם קצוות בחוץ, וזאת הייתה האוטוסטרדה שלנו. מתוך כך שהיינו רגילים להוביל את הכל לעמק געתון, אז כל יום אם התקדמנו עוד 100 מטר עם הכביש, עוד 50 מטר עם הכביש, אז הטנדר של הקיבוץ התקדם את ה-50 מטר קדימה, כי היה פחות להוביל את הדברים למעלה לקיבוץ. נתן, מתי התחלתם לסלול את הדרך? התחלנו לסלול את הדרך בערך חצי שנה, 3/4 שנה אחרי שהגענו זה, למקום, כן? היו לנו 2 עבודות, זה סלילת דרך ויעור קרן קיימת, חורשת האורנים שאנחנו כעת נהנים ממנה. אז היו 2 הפרנסות שלנו, כן? וכמה אנשים פחות או יותר עסקו בסלילת הדרך הזאת? בסלילת הדרך עסקו אנשים משני כיוונים. עסקו אנשים מיחיים, הבחורים שיכלו לרדת ולעבוד בכביש הזה, והיו באים בחורים מקריית חיים ומקיבוץ עברון. כן, קיבוץ עברון היו גם כמות פעילים בעבודה הזאת, כי זאת הייתה פרנסה דאז, כן. עבדו איזה 30-40 איש בסלילת כביש. כמה זמן לקח לסלול אותו? אנחנו עד מלחמת השחרור היינו עם דרך אפר בלבד. דרך אפר, כמו שאם כאן תסתובבי ותראי את הדרך שבאנו אליה, כן? זה נקרא דרך אפר. סלעים מוצאים, אבנים מוצאים, השטח העליון מיושר, ועל זה נסעו המכוניות שהסכימו לעלות. אם את מושכת אותי, אז אני אומר לך ככה, שבנהריה היה טקסי אחד, והוא לא הסכים למצוא ליחיים. זה לא ככה, לא הייתה שאלה של כסף. הוא אמר שעם הצמיגים שלו, שדאז היה הדבר יקר מציאות, הוא לא מוכן למצוא ליחיים. הוא היה מוכן לנסוע ליחיים אם אני באתי לקרוא לו שחולה, שאיש סוכנות מאוד חשוב, כן, רנן בית או משהו כזה, אז הוא ויתר על הבשלה, כמו יקה הגון, על הצמיגים, כמו שאומרים, ונסע להנה, כן. אבל נורמלית, כל בן אדם שחשב על זה פעמיים, לא הסכים לנסוע ליחיים. כמה זמן זה לקח לנסוע אז? מנהריה ליחיים, כמה זמן הלכה? מנהריה עד לעמק געתון, עד למחצבה, עד ל...